בגלל עשרים ושתיים הצחלתי להשתמש במשקפיים לקריאה. בארבעים ושתיים משקפיים לראייה, לנהיגה, לכל דבר. ושבעים, בגיל שבעים, הרופא אומר, סטיב, יש לך קטרקס בשני העיניים שלך, צריך לעשות ניתוחים על הקטרקס. אוקיי, בסדר. חשבתי שאחרי הניתוחים, שזה הסוף של משקפיים, כמעט, אבל היו בעיות קטנות בראייה. למשל, להסתכל על המסך של המחשב, הצטרכתי לשחק כל הזמן. לנהוג, לראות את האותיות הקטנות ברכב קצת כשר. להסתכל, ראיתי, אבל חסר לה משהו. זה כמו טלוויזיה ישן. ורציתי, קיוויתי למשהו כמו HDTV לעיניים שלי. קיבלתי שיחה מהאופטומטריסט שלי, והיא אמרה, יש לי משהו בשבילך להסתכל עליו. נפגשתי עם מישהו מנורוויז'ן, הוא סיפר שם, אני מוכן לשבת 60 יום, כל יום שני, כל יום אחרי יומיים, עוד חצי שעה להסתכל על המסך, אני אלמד ואראה יותר טוב. שמעתי שצריכים לעשות את זה לא בדרך העיניים, מסתכלים לעיניים, אבל השינוי במוח. שלחתי מאמר לחבר שלי נורולוגית, והיא אמרה, כן, זה יכול להיות ככה. וזה מה שקרה. אז אחרי חודשיים, בדקתי את העיניים שלי, אני קראתי עוד שתי שורות ב-eye chart. בנהיגה ראיתי את כל המספרים וכל הדברים בדשבורד ברכב שלי. המבחן של המחשב היה בסדר, ויותר חשוב, כל פעם שהלכתי עם הכלב, הייתי יכול לראות את הלוחות של מכוניות מעל 40 מטר. אז כל הניסיון היה מאוד טוב בשבילי, ודיברתי עם הרבה אנשים, חברים שלי, אולי זה כדאי בשבילכם גם כן להשתמש בטכנולוגיה הזאת.